חברים, כאן אני ועוד סרטון, והיום נעשה איך להוריד ברול סטארס. ודבר ראשון נכנסים לגוגל, כותבים נילס ברול, כתבתם נו מספיק. אם אתם רואים את הסימן נילס ברול, אז זה הראשון, תלחצו עליו, תלחצו על זה הראשון, תראו למטה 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 למטה. עכשיו אתם רואים את הסימן הירוק, תלחצו עליו, חכו כמה דקות. אם אתם רואים, כתוב האם להוריד את הקובץ שוב, רוצה להוריד שוב את, אם ראיתם את השימה 60420, תלחצו עליו. לא ידוע, בתהליך הכנת אפליקציה להתקנה, אוקיי? תעשו עדכון. חכו כמה שניות. אני מאוד רוצה שתשימו סאב. לא שעדיין אין לי ערוץ. יש לי ערוץ. רידמי. אם נופיע כאן ותעשו פתח. יש כמה דמויות, טוב, כן, בשביל 54. אני לא יודע אם אני ככה לא משתמש בזה, אז בוא נקנה את כל הדמויות. אם זה באמת עבד, אז שימו סאב, כי זה פשוט מטורף. טוב, יאללה ביי.